יש בלם? מכבי חיפה הציעו לה בלם אה, לפני שבוע. אה, מכבי חיפה בהתחלה רצתה מישהו אחר, לפי מה שאני מבין, אבל אז היא הבינה שהבלם הזה, אה, אלכס פלין, אם אני זוכר נכון את השם, אה, נשוי לישראלית. ומה שאומר, <laughs> שאם הוא מגיע, הוא לא חייב להיות זר. זה בלם של חיסקי מוסקבה, oh, בלם, זה בלם שגדל בשכתר דונציאל... דונ... ש... שכתר דונייצק. דונייצק, סליחה. אה, בלם בין 25, גבוה, חזק. אוקראיני? רוסי. רוסי, אוקיי. רוסי, אבל נשוי לישראלית מכפר סבא. וואו! כן, okay. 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 זה אומר שהיא עם תעודת זהות כחולה, הוא יכול. להגיד שהוא כרגע מגיע זה לא, אבל הוא בבדיקות, אלברמן אישית אני יודע, בודק את כל הנתונים עליו, יצטרכו להביא כסף, אבל להבנתי זה לא כסף גדול, מדובר בערך ב-200-300 אלף יורו, ואם אלברמן ייתן את האוקיי וברק ייתן את האוקיי, יש להם כבר סוג של... אור ירוק מההנהלה, שאפשר להביא אותו בגלל שהוא ישראלי. יפה. קודם כל אני חושב שבאמת זה... אהבתי, טיול שורשים במים בלם. תראה, בנם? בגלל שאין עצה של שחקנים ישראלים, אז כמו שמרקו מצא את הסטארט-אפ הזה עם ג'וש כהן, לא משנה איך הוא הגיע לזה, דרך דקל קנאנדר זה, אבל זה סטארט-אפ שלו. אז אני חושב שזה מה שמכבי חיפה צריכה לעשות, חפש שחקנים עם שורשים יהודים וישראלים שיכולים לשחק לו על תקן של זרים, וזה, אתה רואה שאפשר לפעמים את ג'וש כהן הגיע בחינ למצוא גם דברים כאלו, וזה מבורך. אם הוא שחקן איכותי וטוב... זה היה, ואני כבר לא יודע, אבל אני אומר בוודאות, אלברמן אישית, וכל הצוות כמובן מסביבו, בודקים כרגע אוקיי. את היתרונות, החסרונות, יעבירו את זה לברק, ברק יחליט. היתרון המרכזי, כן, אבל היתרון אתה המרכזי אומר... היתרון המרכזי ישראלי, כן. יכול, עדיין זה. לא, אבל יש לו אשתו עם תעודת זהות, ואין בעיה. זה יתרון, מאוד, זה, זה יתרון מאוד מאוד משמעותי, ואין בזה ספק בכלל, במיוחד שהמגבלה פה היא של שישה זרים.